אז שלום לכולם, אני אביגיל, והיום אני אראה לכם מין ג'לים כאלה שלא אני הכנתי אותם, אבל קניתי אותם נראה לי שקניתי אותם בשוק לוינסקי בשקל אחד. אז אני אראה לכם אותם עכשיו. עוד רגע אני אראה לכם אותם. אז זה בעצם הג'לי הראשון שלי. ככה, הוא כחול, כמו שאתם רואים. זה לא נדבק בכלל למי שלא אוהב ג'לים כדי שנדבקים. ונורא כיף לשחק איתו. כחול. ויש לו ריח טוב. האמת היא, הוא ישן יחסית, אז אין לו כל כך ריח טוב. כמו ידיים לגוב, אבל עוד מעט אני אראה לכם עוד כמה כן, יש להם ריח מאוד טוב. הוא בגלל שהוא בצבע כחול, יש לו ריח של אוכמניות. אז אותו נשאר בינתיים כאן. הג'לי השני הוא אותו ג'לי בעצם, רק בצבע מין כתום זהב כזה. הוא גם מאוד כיפי למשחק. והג'לים האלה באים בקופסה של M&M's. אני עכשיו אראה לכם. כזאת קופסה. כזאת. אתם רואים יש כאן M. זה של M&M's. וזה שייך לג'לי הזהב כתום הזה. וממש כיף לשחק עם זה. אפשר לעשות עם זה בועות כאלה. אולי תכף אני אראה לכם בועה. עכשיו בואו נראה לכם עוד אחד. זה הג'לי, אותו ג'לי בעצם, אבל הוא סגול. הוא בריח ענבים. וזה בריח תפוז, שכחתי להגיד. זה בריח ענבים. הוא סגולי כזה. והקופסה שלו נראית ככה. ככה זה הבפנים. וזה המכסים. בואו נסגור את זה. אז כן, זה הג'לי שלנו. עכשיו אני אראה לכם את הג'לי האחרון. שלדעתי הוא בין הצבעים היפים שיש. הוא כזה אדום. הוא כמו כולם ממש כיף לשחק איתו. פתחתי אותו הרבה זמן. אחרון פתחתי אותו. ולכן הוא הכי טוב. אז עכשיו אני אנסה להראות לכם איתו בועה. תראו, אני לא בטוחה בכלל שזה יעבוד. ניסיתי את זה רק פעם אחת תראו. אוף. זה לא עבד לי. וואו, הפעם זה עבד. למי שראה. זה מין סליים כזה. זה דומה קצת לסליים. זה מין חצי ג'לי, חצי סליים כזה. הוא נמצא ואפשר ככה לשחק איתו, ללחוץ על זה. אני ממש ממליצה לקנות את זה. יש מקומות שקונים את זה ב5 שקלים, כמו בחנות הפנינג, שהיא נמצאת בגן העיר. יש סניף שלה בגן העיר. אבל יש גם, נגיד, אני קניתי את זה בשקל, בשוק לוינסקי, שם חנות כזאת.
עם כל מיני דברים כאלה, ג'לי משחקים כאלה. יש גם ירוק, אבל אני לא קניתי אותו כי היה לי כבר אחד כזה. שוב לא נע. פשוט נפל לי החלפת ג'לי. ממש כיף לי למתוח אותו. הנה אני אראה לכם. אוי, הנה סגול. האדום קצת יותר טוב מהסגול. כי הוא... פתחתי אותו אחרון בעצם. אבל שניהם טובים. הכי גרוע אבל זה הכחול. אפשר לעשות עם זה גם כאלה. תראו איזה רעש זה עושה. רגע, תראו. אני אראה לכם ככה. זה ממש עושה רעש טוב. במיוחד הכחול כי הוא יותר כזה ישן ופחות רך כזה. זה ממש עושה רעש טוב. כיף מאוד לשחק עם זה. זה בזיל הזול. נורא כיף לשמוע בעצם את הרעש של זה. בואו אני אנסה לעשות גם עם הכתום זהב הזה. הוא גם מאוד נמתח כזה. האמת היא, אני חושבת שכן, אותו פתחתי האחרון, לא את האדום. את האדום פתחתי לפני האחרון. ואפשר לעשות עם זה גם, נגיד אם לוקחים את הקופסה של זה, אפשר לשים אותו בקופסה, לא, כן, ככה, הפוך, ואז לסגור את זה וזה עושה ככה. זה נראה כזה קצת כמו חללית חיצונית כזאת. אז בעיקרון, ביי, נתראה בסרטון הבא. אז תעשו לייק ותירשמו לערוץ. ביי.